ונגיד שלום גם לשימון ריקלין בלונדון עם פמליית ראש הממשלה לרגל ציון 100 שנים להצהרת בלפור. שלום ריקלין. ערב טוב מלונדון השוקקת, כאן אחרי ביקור מוצלח של ראש ממשלת ישראל אצל תרזה מיי, ראש ממשלת אנגליה. הביקור היה מוצלח מאוד, אנחנו רואים את זה בכימיה בין שני האישים כאשר היינו איתם בהזדמנות הצילום בתוך דאונינג 10. כמובן שכדי לאזן את העניין של הצהרת בלפור, אותה הצהרה שלמעשה בפעם הראשונה נותנת הישג מדיני ראשון לתנועה הציונית ומבטיחה בית לאומי בארץ ישראל, האנגלים, ותרזה מיי כמובן כמייצגת אותה, מדברת על העניין של שלום עם הפלסטינים, פתרון צודק של שתי מדינות. אבל כולם יודעים שההצהרות האלה נמשכות והולכות, ומה שבאמת עומד על סדר היום הם שני נושאים עיקריים. קודם כל איראן, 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 העניין שצריך לשנות את ההסכם, ואם הוא לא ישתנה, הוא יתבטל. ראש הממשלה מבהיר את הדאגה הגדולה שלו מההסכם הזה עם תרזה מיי, והפעם אחרי שטראמפ שינה את עמדתו, אנחנו רואים גם נכונות אצל האנגלים לשמוע שינוי. הנושא השני הוא נושא כלכלי, מחר אנחנו נתמקד בעניין הזה. ראש הממשלה צפוי לפתוח את הבורסה כאן בלונדון, הוא צפוי להיפגש גם עם מנהיגים של כל מיני חברות וראשי תאגידים כ-80 במספר. והכותרת הגדולה שיוצאת מפה הערב אחרי התדרוך של העיתונאים היא זאת. מתברר שעסקת הצוללות עם גרמניה התאפשרה כתוצאה ממכתב של היועץ המשפטי לממשלה, לממשלת גרמניה. במכתב הזה מנקה היועץ המשפטי לממשלה מכל חשד, חוזר שוב, מכל חשד, את הדרג המדיני או הפקידותי לגבי כל פשע או אבון או חטא בכל מה שקשור לנושא הצוללות. וזה באופן רשמי מבשר על מותה של פרשיית הצוללות ועל האגדות והסיפורים שתחנו לנו פה את השכל במשך חודשים כל כך רבים. יכול להיות שיש פקידים ברמה מאוד זוטרה שהם עשו עוול, טעו, אבל הדרג הפקידותי הבכיר, הדרג המדיני הבכיר, היועץ המשפטי לממשלה אומר לא קשור, והמכתב הזה שהיועץ המשפטי לממשלה כותב הוא זה שמאפשר את עסקת הצוללות עם גרמניה. עד כאן, שמעון ריקלין, ערוץ 20, לונדון. פרשננו סלימן השפי, ברמאללה ובעזה ממשיכים למחות נגד הביקור של ראש הממשלה בלונדון. גם נגד הביקור וגם נגד הצהרת בלפור, 100 שנים של פשע, ככה בעצם כל המפגינים, גם ברמאללה וגם בחוץ לארץ, אפילו בעזה, יצאו בהמוניהם כדי לתת מודעות לדורות הבאים שנעשה עוול לעם הפלסטיני, והעוול הזה מבחינתם קיומה של מדינת ישראל. וגם הג'יהאד האיסלאמי מוציא סרטון שבו הוא מאיים בפיגוע נקמה. וכל זה בעברית. לא, זה, זה, זה קשור בעצם למנהרה, ויש שם כל מיני דברים בעצם נחשפים אחרי, אחרי 3-4 ימים שבעצם צהל פגע במנהרה הזאת. הג'יהאד האסלאמי מוציא סרטון שאומר, סבלנותו בעצם פקע, והזמן עוזל והוא יגיב. הוא נחוש בדעתו, אבל מי אומר את זה? הזרוע הצבאית של הג'יהאד האסלאמי, כאשר או בזמן שהדרג המדיני למעשה אומר דברים אחרים למציעים, נתן הסכמה שבעצם לא תהיה תגובה בינתיים על מנת לשמור על הפיוס ולשמור על או למנוע בעצם עימות אלים בין הפלסטינים לבין מדינת ישראל. אבל ההפגנות האלה נמשכות, אפילו קיימו כנס היום שהזמינו אליו משלחות מחוץ לארץ וממדינות ערב על מנת לשמוע שהפלסטינים מכינים תביעות נגד ממשלת בריטניה ואפילו מבקשים לתקן את מה שהם אומרים העוול על מנת ולהכריז על קיומה של מדינת פלסטין. בוא נראה קטע קטן מהסרטון של הג'יהאד, הנה. כן, אין לנו אותו, אני רוצה בסרטון, לפנות... סליחה, בסרטון כן. בעצם רואים שאנשי הג'יהאד האסלאמי, הזרוע הצבאית, מכינים ומנסים להתארגן לשיגור טילים לעבר שטח ישראל. כן, כתבנו המדיני על אירן טל, ראינו את הדיווח של שמעון ריקלין, שהוא בעצם טוען שפרשת הצוללות הסתיימה. כן, אמרו את זה, גם היועץ המשפטי לממשלה, אמר את זה פרקליט המדינה, אמרו את זה גורמים בתוך המשטרה, אז אם צריכים הוכחה נוספת, אז הנה היא הגיעה, ואפשר לקבור סופית את פרשת 3000 ואת הקשר שלה לראש הממשלה. נשארו כמובן הפרשיות האחרות, 1000, אולי טיפה 2000, בואו נראה איך ראש הממשלה יצלח את זה. כן, ציון אמיר, אפשר לומר שמדובר בהישג לראש הממשלה נתניהו, שבכל מה שנוגע לפרשיית הצוללות אמר, לא היה כלום, כי אין כלום. טוב, הוא אומר את זה כל הזמן, אבל צריך כאן לומר שגם היועץ, לא גם, היועץ המשפטי ושי ניצן, פרקליט המדינה, אמרו עוד לפני שבאמת התחילה החקירה, שנתניהו לא חשוד
ולכן הוא לא היה חשוד, וגם אחרי שחקירה התחילה הוא לא חשוד, אבל הייתי מוסיף אולי עוד איזה הרחבה. אחרי מה שמענו מריקלין כאן, לגבי ההצהרה או ההודעה או מה שזה לא היה, שמנדלבליט העביר לגרמנים, הוא דיבר על הפקידות הבחירה. אני חושב שלתוך זה אפשר להכניס, לא רק בגלל הסיבה הזאת, גם בגלל סיבות אחרות, גם את ניקיון כפיו, צריך לומר את זה עכשיו וכאן, של האלוף צ'ייני מרום, מפקד חיל הים לשעבר, שנעשה לו עוול גדול מאוד לאורך כל התקופה האחרונה, ורק גילוי נאות, אני כמובן מייצג אותו, וחוץ מהסיבה כן. הזאת, שעכשיו ציינתי, יש עוד סיבות אחרות טובות שמנקות גם אותו. ובקצרה, קרן הערכה שלך, גם שאר הפרשיות הסתיימו? אני חושבת ששאר הפרשיות הן פרשיות יותר בעלי גוון ציבורי, אתי, רכילותי ופלילי אין שם, לפחות לפי איך שאני תופס את הדברים האלה, כמו שאני לא מקטינה את זה, אבל מדובר במתנות זוטרות, שאני לא חושבת שעל זה צריך לבזבז את זמנו של ראש הממשלה. פרשת הצוללות הייתה פרשה גדולה, טוב שהוא אמר את זה מההתחלה, רואים גם שמצב רוחו של ראש הממשלה בזמן האחרון היה מצב רוח טוב, זאת אומרת שהוא ידע עוד לפני כן שכך זה, שזה הולך להתפרסם. ככה, וטוב שהגענו למקום הזה. טוב שזה כך.